שלום לכולם, שמי סער, מסכיני תוקת. היום אני הולך לחתוך את החצי כבש. לפני שאני אחתוך אותו, אני אסביר כמה דברים בסיסיים. לגבי קודם כל כשרות, המגזר היהודי מתחלק פחות או יותר לשלושה חלקים. כשרות אשכנזים, באשכנזים יש את הקפדנים, כל החרדים, השחורים, יש להם 1,000 כשרויות משלהם, בגץ, בדץ, לא יודע מה, כל זה. הספרדים, זה נגיד בית יוסף, עטרה, שאולי זה אותו דבר, לא משנה מה, חלק, מחמירים ספרדים, וכללי של כל עם ישראל, כל השאר, זה רבנות. הכבש הזה הוא בית יוסף, יש חותמת, שזה פלסטיק כזה, וזה כבש במשקל 17.5 קילו, זה נקרא חצי כבש. את החצי, זה הקדימה, ואת האחורה אין. אין את האחורה מהסיבה שמבחינה כלכלית, לא שווה להכשיר את החלק האחורי, זה הרבה עבודה או מאמץ כלכלי, ולכן מה שמוכרים, זה את החצי הקדמי בלי הראש. צוואר, רגל, צלעות וכל האזור הזה, זה הכתף.